היישר ממשרדי אלמנטור, הפלטפורמה המובילה בעולם ליוצרי אינטרנט, אנחנו כאן, מתחת למדרגות הוורודות, בעוד פרק של אלמנטוקס. והפעם, עם גיל לופו ועידן מגלד, פול סטאק טים לידרס, שיסבירו על ההבדלים בין פיתוח פלטפורמה לפיתוח מוצר, ידברו על המשמעות של עבודה בחברת קוד פתוח, ויגלו למה קוד פתוח מרחיב את טווח ההשפעה על המשתמשים, ומייצר אתגרים מקצועיים מרתקים. בואו נתחיל! מה קורה? וואלה, מה העניינים? סבבה, הכל טוב? מעולה. יאללה, ספר קצת מה אתה עושה פה. אז קודם כל אני עידן, נתחיל מזה לפני התפקידי. אני ראש צוות של צוות האדיטור. צוות האדיטור זה הצוות שבעצם אחראי על הדרג אנד דרופ של מנטור. מה זה, אתה רוצה אולי, אתה תן לי רקע? אז אני אסביר, כן. קודם כל אני ככה אתן בריף קטן למי שלא מכיר מה זה אלמנטור. אלמנטור זה השף של דרייג אנד דרופ, זאת אומרת, במקום לבנות ולהיכנס באמת לקוד, הם יכולים פשוט לתפוס אלמנטים, לזרוק אותם על המסך, וזה פשוט עובד וזה מושלם. כרגע אנחנו באמת חולשים על כמעט עשרה אחוז מהאינטרנט, שזה די מרשים, עברנו הרבה חברות טובות ו... ומוצלחות, ובאמת זה נהיה חלק אינטגרלי מכל אדם שיש לו אתר וורדפרס, המילה הנרדפת זה אלמנטור. הסקייל זה משהו שאנחנו לא, כאילו לא נבהלים נורא. ממש לא, זה אפילו מלהיב. מלהיב? כן, ספר לי קצת עליך. בעצם מנהל את הצוות תשתיות בקבוצת הפלטפורמה. מה זה אומר? קבוצת הפלטפורמה בגדול שתי תפקידים, יותר, אבל נתקר רגע ספציפית על הצוות, תפקידים אחד זה באמת לעזור לצוותי הפיתוח, הצוות שלך, שאר צוותי הפיתוח. תודה. משתדל, <laughs> uh, לרוץ מהר, לעזור uh, לפתח באמת דברים שיחסכו שיח, לכם את הזמן או ימנעו שכל צוות יפתח בנפרד. זה uh, צד אחד, צד השני הוא קצת יותר פרונט uh, פייסינג וזה באמת איזשהו הדשבורד, ה-account דשבורד של הקבוצה בעצם, שאותו המקום שהיוזר נכנס ומנהל את הפרטי חשבון שלו ואת כל הסאבסקריפשנים והאתרים וכאלה. Uh, מגניב לגמרי, uh, סקייל דיברנו אבל זה סקייל באמת uh, מטורף. 15 מיליון אתרים זה משהו שהוא לא פשוט נקרא לזה. בכלל? וזהו. מה הדבר הכי מעניין שאתם עושים? מה הדבר שהכי מלהיב אותך? אנחנו פה רצים על כל כך הרבה דברים במקביל, מנסים לפחות. חייב חייב אחד. אתה נותן אותך דוגמה, התחלנו בדשבורד איזשהו ריפקטורים מאוד מאוד כבד, מעבר מ... משהו שהוא מוצא פה באלמנטור, ל... בעולמות של Front End, מעבר מאוד כבד ל-Micro-Front End, 30 פדריישן, תשתית קצת של אניקס, כל הנושא של דיפלוימנט, okay. פרויקט מאוד מאוד מאתגר, אני מזכיר okay. לך 15 מיליון אתרים, צריך עכשיו שימשיך לתפקד ולהיות חי כל הזמן, אתגר okay. לא פשוט. פרויקט חנות חדשה שאנחנו בתהליכו או בעיצומו נקרא. עושים את זה לבד או עם עוד צוותים? האמת שנחזור שכו... רגע עוד טיפה אחורה, אבל קבוצת הפלטפורמה בגדול, כמו שאמרתי, היא אמורה לעזור לכל הצוותים, אבל זה לא רק צפצע פיתוח. היום-יום שלנו הוא עם בערך כל בן אדם, כל צוות שקיים באלמנטור. מן הסתם דיברנו על R&D, אבל פרודקט, מרקטינג. לא, אה, תשמע אה... כאילו לדבר עם כמה חיות שונות. עם שפות זה, שונות. זה, זה, זה אתגר, זה גם מתחבר מאוד טוב ל-day to day שיש לנו בצוות, כי בסוף האנשים שקיים, שנמצאים היום בתוך הצוות הם אנשים שהם מעבר לזה שהם מפתחים באמת סופר מוכשרים. הם גם צריכים לדעת לתקשר עם אנשים, עם כל אותם חיות שהזכרנו, כל האנשים שאנחנו עובדים איתם, פייננס, מרקטינג, uh, CX, you name it, uh, שאר צוותי הפיתוח. <laughs> אז תספר uh, קצת על הצוות. Uh, הצוות ברובו הוא צוות פול סטאקי, יש לנו כן אנשים שהם uh, יותר, uh, נקרא לזה, יש להם פאשן לפרונט ויש לנו כאלה שיש להם פאשן לבק, אבל הצוות הוא ברובו פול סטאקי, הוא נקרא לזה, אחראי כרגע על, ה... על הליבה של אלמנטור, זאת אומרת, על הדרג דרופ של כל מה שהיוזר הראשוני פוגש, זאת אומרת, הם הפנים של אלמנטור, כל שורת קוד שאתה כותב, יש קהילה שלמה שרוצה לראות אותו, וזה זה, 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 זה מטריד, מלחיץ וכיפי בו זמנית, שזה מאוד מאוד מטריד. זה בעיקר הרבה אימפקט. כן, אתה... המון אימפקט, לפעמים יותר מדי, ואני יכול להגיד שזה אחד הדברים באמת היותר מספקים לראות שאתה מעלה איזשהו תיקון למשהו, ופתאום אתה רואה שני סרטוני יוטיוב על תיקון שעשית. אז זה, זה פשוט מדהים, אני כאילו ממש עף על זה, אני חושב שהם יותר רגילים מזה ממני, אבל... כשאני הגעתי וראיתי את זה, אני כזה, אני, אני מרגיש קצת כמו מיני סלבריטי בעולם, <מח> בעולם החנונים, אז זה, זה נורא כיף ונורא נחמד, וזה באמת, נקרא לזה, כל שורת קוד שאתה כותב, יש לה, כמו שאמרת, אימפקט, וגם הנושא של, כאילו, כל דבר שאתה עושה נבדק על ידי כל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה אתרים. יש גם, אגב, אתגרים בנושא הזה, כמו, יש חברות שלמות שהמוצר שלהם נכתב על גבי אלמנטור, זאת אומרת, חברות שמממנות כרגע המון המון בתי אב, נגיד את זה ככה, שהם בעצם לקחו את אלמנטור והרחיבו אותו ועשו עליו איזה משהו, ואז מה שקורה זה כל שינוי שלנו יכול לתת או להעלות להם את המוצר לשמיים, או לתת להם פגיעה במוצר, וזה גם יכול לקרות, וזה גורם לנו בתור מפתחים... נקרא לזה, כל שורת קוד אנחנו כותבים בתחילו וברחימו, זה נורא נחמד. אז באמת, כאילו, ציינת את כל הדברים שבאמת נשמע מאוד אטרקטיבי, ולפחות בתור מפתח לשעבר. אתה אומר, קנית, אתה בא לפה. לחד משמעית. מי יכול להתאים לצוות? איזה סוג של אנשים? אני אגיד את זה ככה, אני לקחתי את זה ממישהו שמתוך הצוות שאמר את זה. אנחנו היינו רוצים אנשים ש... זה אולי נשמע קצת קלישאתי, אבל זה נכון. אנשים ש... הם אוהבים קוד, הם לא כותבים קוד כי זו העבודה שלהם, הם כותבים קוד כי הם אוהבים קוד. הם, כי הצוות הוא כזה, ונקרא לזה כל ה... גם המוצר, בגלל שהמוצר הוא נועד למפתחים, הוא נועד בסופו של דבר למפתחי אתרים. אפילו שהם לא כותבים קוד, הם עדיין רוצים, נקרא לזה יעילות ודברים טובים, אז מי שצריך להיכנס כן, צריך לחשוב בכובע של מישהו מתאים אליו את המוצר. אז היינו רוצים מישהו שהוא באמת, נקרא לזה מאוד... טק סבי כזה, בן אדם שחי את זה, נושם את זה. ונראה רגע קצת יותר למציאות, הסטאק הטכנולוגי שאתם בעצם מתעסקים בו. בגדול, הסטאק הטכנולוגי הוא React, יש צד PHP, יש קצת Node, GITAB אקשנס, כל מיני דברים כאלה, כל הדברים היותר טובים שכרגע נכנסים, אנחנו מאמצים אותם, State Manager, כל, ה, כל הכיף של, ה, נקרא לזה של העולם היום. איך באמת כל ההשפעה הישירה הזאת על המשתמשי קצה? איך זה מתורגם ליום-יום? איך בפועל נראה, לא יודע, יום-יום בחיי מפתח בצוות אדיטור? שאלה מעולה. ככה, בגדול אנחנו בסופו של דבר נגיד את זה מבחינת תהליכים וכאלה, אנחנו עובדים בספרינטים של שבועיים וכל זה, זאת אומרת שיש לנו פרי פלנינג ופלנינג, כל הטקסים נקרא לזה הרגילים של כולם. Um, אבל אני, אני, התחושה שלי לפחות זה שמגיעים לטקסים האלה עם הרבה מאוד, קודם כל, um, הכנה. זאת אומרת, קודם כל הפרודקט שלנו מגיע עם המון המון הכנה לגבי על מה אנחנו הולכים לעבוד. ודבר שני, הוא מגיע, אה, נקרא לזה, עם, אה, כאילו, הוא מגיע עם המון המון אה, אה, דלגציה לצוות. בעצם הוא בא ואומר, תקשיבו, זו הבעיה. הוא לא, הוא לא בעצם מכוון לפתרון, הוא אומר, בואו תגידו אתם, מה אתם חושבים שפותר את זה, מה הפתרון הכי טוב, מה זה, והוא באמת מעצים גם את המפתח. אז בגדול, החיים של המפתח שלנו זה לקבל פיצ'ר, וזה לא רק, אוקיי, הוא מתחיל לעשות אותו, אלא הוא מתחיל, רוב הפיצ'רים שלנו מתחילים בספייק, מתחילים באיזשהו חקר של כאילו, מה הפתרון הכי נכון, מה אנחנו צריכים לעשות, מה יפתור את זה בצורה הכי טובה, איך אנחנו פותרים באק של סקיורטי, איך אנחנו, נקרא לזה, לפני שאנחנו משחררים באק של סקיורטי, כמו ש הרבה מאוד אנשים מחכים לדעת מה ה-Vornerabilities שלך. אז צריך לחשוב איך, איך, איך אפילו מדלברים את זה, בלי לעשות נזק למי שעדיין לא, לא שדרג, או מחכה עם השדרוג. ויש את, ה, את הגב מהנהלה, ללא לפתרונות מהירים, אלא לפתרונות טובים. כי הם מבינים שהעיניים עלינו. הם עוד רואים את זה שמסתכלים ורוצים, כשאתה טוב, אז מסתכלים לראות uh, מתי אתה עושה דברים פחות טובים. אז uh, ינסו אותנו, וינסו לבדוק אותנו הרבה. Um, וזה מאוד מאוד uh, מעלה את הרמה ומעלה את הרף. רגע לפני שממשיכים, רצינו להזכיר שאלמנטור כל הזמן מחפש את טלנטים לשלל תפקידים בכל המחלקות. בואו לקחת חלק בהצלחה ולהשפיע על מאות אלפי ווב קריאייטורס ברחבי העולם. כנסו לאלמנטור.קריירס ומצאו את המשרה שמתאימה לכם. בחזרה לגיל ועידן. אממ, um, ספר לי קצת עליכם אבל, ספר לי מה אתה מחפש. אני חושב שלהיות חלק מקבוצת הפלטפורמה, מצוות תשתיות עוד יותר, אז כאילו להיות מפתח באמת טכנולוגי ובאמת עם המון המון, זה נחמד, זה טוב, זה חשוב, זה לא מספיק. בסופו של דבר אנחנו מחפשים בן אדם שחושב פלטפורמה. זה לא עכשיו... מה זה אומר חושב פלטפורמה? בוא ניתן לך, זאת אומרת, זה לא עכשיו בוא נוסיף עכשיו עוד פיצ'ר ב-UI או עוד איזשהו מייקרו סרוויס חדש, אלא בוא נפתח עכשיו... את הדשבורד שלנו שצוותים אחרים יכולים לדחוף קוד חדש בלי תלות בנו בצוות אה, או לחילופין, אם אתה עכשיו בתור אחד מהצוותי הפיתוח בארגון רוצה להרים סרוויס חדש אז אתה צריך להתעסק באותנטיקציה אוטוריזציה ו-Ci ו-cd ומיליון דברים שהם לא באמת הcore ביזנס שלך בשביל זה אנחנו פה אני כן רוצה שמפתח שמקבל משימה לא ילך ויעוץ לכתוב את הקוד as is אלא יחשוב רגע טיפה אוקיי okay, מה אני צריך אקסטרה כדי באמת לתת לצוות הבא בתור שיכתוב את המינימום שהוא צריך לעשות ולהתעסק נטו בביזנס לוג'יק שלו. Mm -hmm. זה, זה עולם שהוא מצד אחד טכני מאוד, אבל מצד שני בגלל שאנחנו גם באמת עם המון נגיעה עם צוותים בארגון, צריך גם מישהו שיודע לדבר עם אנשים. זהו, זה נשמע אינטגרטור מטורף, זה נשמע בן אדם שצריך לדבר עם עשרה אנשים ולהחליט מה כולם רוצים. זה על סקייל, אלמנטור בסופו של דבר היום סדר גודל של עשרה אחוז מהאתרים באינטרנט מבוססים על אלמנטור. הסקייל פה הוא באמת, אתה עושה היום בערב משהו, יומיים שלוש אתה נכנס, אתה רואה ביוטיוב פתאום איזה ריוויור על מה שעשית. מלחיץ, זה חלק מהאתגר. בסופו של דבר זה מה שהם, לפחות לדעתי, מביא המון אנשים להראות להם את הפשן, להראות באמת שהם לא באים לעבודה כזה, שמונה בבוקר הולכים וארבע וכאילו הכל בסדר. זה חלק מהאתגר לגמרי. רגע, אז ממה מורכב הצוות כרגע? אנחנו מדברים על מפתחי פרונט-אנד ובק-אנד, אנחנו אחד הצוותים באלמנטור שהוא גם צוות שהוא גלובלי, יש לנו כרגע מפתחים גם ברומניה שגייסנו יחסית לא מזמן, אנשים סופר מוכשרים, גם באמת טכניים, יודעים לבוא ולשאת רעיונות וארכיטקטורות ודיזיינים שהם באמת גם מאוד מתקדמים ומתאימים ל-cutting-edge טכנולוגי שיש היום בשוק, ומצד שני עוד פעם, זה אנשים שיודעים להסביר את עצמם ולתקשר עם ולהבין רגע מה הצרכים האמיתיים של שאר הצוותים. אז רגע, אז מה, על מה בעצם הצוות שלך משפיע? אז הצוות אמרנו הוא מעורב בהרבה הרבה דברים עם המון אינטגרציות בתוך הארגון. בסופו של דבר אני חושב שההשפעה המאוטית היא באמת ברמת הביזנס. החל מהחנות שהיא באמת ליבת אלמנטו, בסדר, זה המקום שבסוף סולקים את הכסף, מכניסים את הכסף. מרקטינג. שאר צוותי הפיתוח המון המון השפעה פנימית כדי שבסוף באמת צוותי המוצר האדיטור eh, כדוגמה יכולים לבוא ו ולרוץ הרבה יותר מהר ולצאת באמת את הvalue ללקוח, ללקוח הקצה. אז הצד אחד הוא באמת לעזור לשאר צוותי הפיתוח להתקדם יותר מהר ומצד שני באמת לתת אפשרות לסקייל eh, אנחנו מדברים על eh, לפחות צפי eh, של 20-25 אחוז גדילה oh, wow. ש, כל שנה, מבחינת כמות היוזרים, מבחינת כמות האתרים. אה, כדי שזה יוכל להתאפשר, באמת צריך פה איזושהי אה, פלטפורמה אה, יציבה, אה, אבל לא מספיק, אלא באמת שיכולה לגדול אה, ככל שהדרישות י, יגיעו יותר וככל שהיוסאג' יגיע יותר. בסוף מה שמנחה אותנו זה באמת העולמות של איך אנחנו, הצוות שהוא לא מאוד גדול, יכולים לעזור לשאר הצוותים בארגון לרוץ יותר מהר. לא צריך להתעסק ב-CICD כי כבר זה מגיע מוכן. טמפלט של המייקרוסרוויס יודע כבר לעשות את כל העולם של הלוגינג, של המוניטורינג, אוטנטיקציה, אוטוריזציה. כל זה זה דברים שאנחנו, השאיפה שלנו בתור צוות תשתיות זה שהצוותי פיתוח, צוותי מוצר לא יצטרכו להתעסק איתם. צוות אדיטור צוות סופר איכותי. אני... תודה. <laughs> אני מאוד שמח שהוא מתעסק בעולם שהוא מכיר, בעולם של ווידג'יטים, בעולם של באמת של האדיטור עצמו. אני אשמח עוד יותר אם הוא לא יתעסק בשום דבר אחר שלא קשור, כי, כי זה באמת... כן, תן לחלבן להביא את החלב, שהוא לא צריך לעשות דברים אחרים. בשביל <laughs> <laughs> אנחנו פה, באמת לתת פה את האפשרות. זה ממש מדהים, לי בא אבל הצוות שלך, אני אומר לך את האמת, שקלתי את <laughs> זה כרגע. תספר לי מה, אתה יודע, מה, מה אתה הכי אוהב לעשות באלמנטור? מה מדליק אותך? <laughs> אני, אני אגיד שאחד הדברים ש... באופן כללי מאוד מובילים וגורמים לי הנאה, זה היכולת להשפיע. אולי זו הסיבה גם שהלכתי, באמת לנהל צוות ולא להיות מפתח, כי היכולת שלי להשפיע היא יותר גדולה. בסוף, בטח באלמנטור שאתה נוגע בכל כך הרבה משתמשים, אתה נוגע בכל כך הרבה אתרי קצה שמשתמשים בתשתיות שמפותחים באלמנטור, אתה יכול להיות השפעה שהיא כמעט אינסופית. Uh, ונוסיף לזה באמת הפוטנציאל צמיחה קדימה שאלמנטור uh, רואה לפניה. Uh, זה אחד הדברים שלי, אולי הביא אותי בכלל אלמנטור, ואחד הדברים שגורמים לי לקום בבוקר ו ולהיות מבסוט שאני בא לעבודה, או שאני עובד מהבית <laughs> כדי, לעבוד, <laughs> כדי לעבוד, אבל uh, לגמרי. ו <laughs> אני, אני אגיד לך מה אני, אני בגדול כשאני... זוכר כשסיפרו לי על המנטור, אז היה כאילו 15 מהאתרים וזה, ואני כזה, אוקיי, מגניב, בוא נבין. ואז באמת נכנסתי לגיטה וכל זה, וראיתי את ה וראיתי את הקהילה, וראיתי כמה עוקבים אחרים, אני כזה, יש פה משהו שונה. אני אפילו זוכר שחזרתי הביתה, והרעיון שלי פה פשוט נמשך כמה שעות, כי פשוט האנשים, נקרא לזה, פשוט החזיקו אותי פה בין ערובה, ואתה יכול לדבר על טכנולוגיה וזה ופשוט אבד לנו תחושת הזמן, ואנשים שיש פה זה אנשים שהם, כמו שאמרתי, חיים את אז מה שקורה, העבודה הופכת להיות לא עבודה. היא הופכת להיות כפשוט המשך של התחביב שאתה עושה, פשוט במקרה אתה מקבל עליו כסף. כאילו, אלמנטור זה לא איזה פורקס, זאת אומרת, זה מוצר אמיתי, שיש לו באמת לקוחות משלמים, מרוצים, עפים עליו, אני לא יודע אם אפשר להגיד אפילו פנס שלו, הם פשוט אוהבים את אלמנטור, קצת מזכיר את חיבה של אנשים מסוימים לאפל, כאילו, מחוברים למוצרים, אוקיי? כאילו, זה ממש... זה יכול להגיע למצב שאתה אתה כל פעם מופתע מכמה אנשים מסתכלים עליך ואוהבים את מה שאתה עושה, ויש למצבות איך לשפר את מה שאתה עושה, ואנחנו חיים אותם והם חיים אותנו. זה ממש ממש uh, כיפי. בסוף זו חברה שעוזרת ללקוחות לקיים את המשק בית, בדיוק. להכניס כסף. כן, כן, uh, מדויק. למכור זה. את מה ש... זאת אומרת, זה, זה הביזנס שלהם. כן, זה, זה, זה בדיוק, זה, זה מגדל את הביזנס שלהם, וככה זה גם תורם לנו, זה ווין ווין מכל האפשרויות, ואני חושב ששני הצדדים פשוט מקבלים איזושהי הפרעה דואלית ממש ממש טובה. אז זה, זה עוזר לנו בטירוף, וגם זה מספק לדעת שאתה באמת עושה טוב לעולם, אתה לא עושה עוד איזה, עוד משהו, או עוד, לא יודע, עוד הצעה, עוד זה, אתה פשוט עושה משהו שעוזר לבן אדם. לחסוך כסף, להרים את האתר שלו, כמו שאמרת, לקלקל את המשק בית שלו דרך מוצר שאנחנו בונים. לגמרי. לא, בגדול מאוד נהניתי, היה לי ממש כיף. האמת שהיה ממש כיף, אני חושב שלמדתי באמת גם על הצד שלך של העבודה היום-יומית נהניתי. היה פחות כיף, אני זוכר צוות שלך עכשיו, זה קצת בעייתי. אנחנו נפתח התקן, זה הבעיה, כאילו. אפשר... נדבר עם מנהל שלי היום, נראה איך הוא ישמר אותי. תודה שהייתם איתנו בעוד פרק של אלמנטוקס. כל הפרקים זמינים להאזנה בכל אפליקציות הפודקאסטים ולצפייה ביוטיוב. ואפילו שהפרק נגמר, אנחנו באלמנטור ממשיכים לגדול. בואו להיות חלק מההצלחה. כנסו עכשיו לאלמנטור.קריירס, ונתראה בפרק הבא.